צינור, חזרנו, ועם כל העניינים הגדולים ברומו של עולם, את הדקות הבאות, אנחנו רוצים להקדיש לחנות אופניים מיתולוגית אחת בירושלים, קוראים לה אופני ידידיה, וזו חנות שהגיעה לסיום דרכה, ויובל פן, הוא בנו של אחד מבעלי החנות, החליט לתעד את מסיבת הסגירה של אותה חנות מיתולוגית. לטעמנו יצא לו מסמך דוקומנטרי מרגש וחשוב באופן בלתי צפוי, אם תרצו. הנה קטע ממנו. יש כאלה שיאמרו לך ששיא הפריחה זה עכשיו. אני אומר, זה שיא הדעיכה של האופניים. הבן שלי היה מוכן לעבוד פה ולהתעסק באופניים חשמליים. אמרתי לו, חד וחלק, לא. אני אנטי הדבר הזה, לא מוכן. זה נכנס לי בראש ואני לא מוכן שיתעסקו בדברים האלה. אנשים נוסעים על מדרכות במהירות גבוהה, גורמים לפגיעות באנשים, בהולכי רגל על מדרכות. אנחנו לא רוצים לתת יד לפשע הזה. לפחות 20 שנה תלוי פה. אנחנו הגענו לגיל כזה שמוכנים לעשות את הצעד הזה. הלאה, אני לא יודע. אחרי שאגמור לטפח את הגינה, אני לא יודע מה אני אעשה. אני משתעמם. נקלל את הרגע שסגרנו. יהיה משועמם, אין מה לעשות, אין בשביל מה לקום בבוקר. יש לך בשביל מה לקום בבוקר. יש בשביל מה לקום בבוקר, לחיות. יש לך גינה, אתה יכול גם לטפל בה. יש לך נכדים, אתה יכול ללכת איתם. יש בשביל מה לקום. הנכדים לומדים, הנכדים עסוקים עם החברים שלהם. מה אתה אומר? ברישיון מטעם משרד התחבורה של סבא היה מותר לתקן אופנועים וקטנועים. אני מבסוט, אני מבסוט. כן, שובר קצת את הקלישאות של פרישה שלמה ושמחה ומחויכת, כנראה שזה לא תמיד ובהכרח כך. סיוון! כן, כן, כן. המון זמן לא ראיתי אותה.